טיפה יותר לאחרונה. זה אומר שאני מצליח לעזור. התבוננות מאוד טובה על החלקת חיים הזאת שקיבלת. נגד יש הרבה שחק, שהוא נסיע עוד כמה שיותר מציאותי. לפעמים, כשאתה משחק הרבה, אתה כבר לא מבין בין מה האמת, בין המשחק. מה זה? מה קרה פה, אמא? נו, מה קרה פה? רגע, מה השם שלך? מצטערת, זה חייב להיגמר. מה קשה? להתרחב. להתרחב משמע להקשיב לספרים, להיסטוריה, להבין שיש דברים שאנחנו לא נבין. להפסיק לחפש תשובות איפה שאין. אתה אמרת שהילדה הזאת היא אור. רק עליך אני סומכת, אתה יודע את זה. יש לך סיכוי לבד? מה קורה? Je serai un phénix. Pas seulement parce que c'est un bel oiseau, mais parce qu'on a quelque chose en commun, lui et moi. Il m'a dit Thibaut, il a été phénix. L'instant qu'il a dit pour la fête, il est chenille maintenant, ma chérie. Danger, danger, danger. C'est un over-heat. 好厌他们。来告诉我，我没选你，是因为……你们！我那个是爸爸，所以你不该在我们家。